היי, אני אריאל גליקסון, מגליקסון השכרת ציוד. אנחנו מספקים חבילת ציוד מלאה לסרטי קולנוע וטלוויזיה, ציוד צילום, ציוד תאורה, ציוד גריפ, ציוד מחנה וציוד סאונד. היום אני גאה להציג בפניכם בשעה טובה את המובי. בואו נדליק את המכשיר. מאחורה יש פה איזה סוויץ' קטן, ברגע שמדליקים זה לוקח לו איזה 2-3 שניות להידלק, תכף תראו שהוא עולה, הופ, הופ, וואלה. המכשיר מוכן לעבודה. מה זה המובי בעצם? המובי זה מכשיר עיצוב תמונה, מכשיר מאוד מהפכני, זה משהו שבמקור היו מרכיבים על מסוקים, ובעצם החברה שייצרה את זה אמרה, אוקיי, אם זה טוב למסוקים, למה שזה לא יהיה טוב לבני אנוש? בואו נוריד מזה את הרוטרים, את המסוק, וניתן את זה לצלם שיוכל להחזיק את זה ביד. אנחנו כבני אנוש, אם היינו מנסים עכשיו ללכת עם המצלמה, מן הסתם היינו קצת רועדים, וגם המצלמה הייתה רועדת. ברגע שהמצלמה נמצאת על המובי, אנחנו יכולים לראות שלא משנה אם אנחנו בטעות נעשה תנועות כאלה או כאלה, המצלמה תמיד תישאר יציבה. אוקיי, אני אקצין אפילו. אנחנו יכולים לראות שהמצלמה נשארת יציבה. הרבה אנשים שואלים אותי, האם צריך בן אדם אחד, 2 אנשים, 3 אנשים בשביל להפעיל את המובי. אז זה עובד ככה. המצב שאני מחזיק את המובי כרגע נקרא Majestic Mode. אוקיי, זה מצב של מפעיל אחד ששולט במובי. אתם יכולים לראות כרגע שאם אני עושה פן, המצלמה עושה פן אחריי. זאת אומרת שאני יכול ללכת עם המובי ולעקוב אחרי הדמות, והמצלמה תעשה פן אחריי. את המהירות תגובה של המצלמה אני יכול לקייל ואני יכול לקבוע. במצב השני יש 2 מפעילים למובי. מפעיל אחד שמחזיק את המובי, ומפעיל שני שעובד עם השלט. בואו נדליק את השלט. כרגע עם השלט אני שולט בפנים ובטילט. אז למעשה הצלם או האופרייטור הראשון שמחזיק את המובי רק קובע את המסלול של המצלמה, והמפעיל השני עוזר לו לקבוע את הפריים המדויק בפן ובטילט. לדוגמה, אם הצלם עכשיו רוצה להחזיק את המצלמה הנמוך מאוד על הרצפה, אבל עדיין לצלם עם האף למעלה, עם העדשה כלפי מעלה, אז המפעיל השני יכול לעזור לו עם זה. למרות שהצלם ירוץ עם המצלמה למטה, המצלמה תהיה מכוונת למעלה. כמובן שהמצב הזה של 2 מפעילים דורש יותר תיאום בין 2 המפעילים ודורש קואורדינציה של המפעיל השני. אחרי שהתקנו את המצלמה, הזנו את המכשיר, קיינו את המכשיר, שזה החלק המורכב, שזה החלק שדורש ידע וניסיון, אפשר לתת את המכשיר לכל צלם, לכל אחד, והוא ילך עם המכשיר, אנחנו נעשה פלייבק, השוט יהיה 100% חלק. כלל זהירות שצריך לדעת, אם אנחנו רוצים עכשיו להתעסק עם המצלמה, להחליף עדשה, לראות פלייבק, חייבים קודם כל לכבות את המכשיר. כי אם אני עכשיו, כשהמכשיר דולוק, אני אבוא ואני אנסה לגעת במצלמה, אני בעצם נלחם במנועים שרוצים לייצב את המצלמה. אז לפני שאני נוגע במצלמה, לכבות את המכשיר, ועכשיו שהמכשיר כבוי, אין שום בעיה. לגעת במצלמה, להחליף עדשה, מה שצריך. תודה רבה, אני אריאל גליקסון. נשמח לראות אתכם אצלנו, נשמח לעזור לכם ולענות על שאלות. בסרטונים הבאים אנחנו נעבור שלב איך מרכיבים את המצלמה, איך מאזנים את המכשיר ואיך מקיילים אותו. נתראה.